take off all my makeup, cause I love what's under it. Rub off all your words, don't give up. הסדרה הזאת היא לא פחות מיהלום רשף לוי ותומר שני, הם אנשים המוכשרים ביותר שיצא לי להכיר ולעבוד איתם. יש בה משהו מאוד מאוד מיוחד בסדרה הזאת. תומר שני ורשף ביחד זה כאילו חגיגה של אומנות וכישרון. רשף הוא פשוט אישיות מדהימה, הוא מספר סיפורים, אחד הנדירים שיש. מת על הכתיבה שלו, אני מת על הדברים שהוא עושה, וזה חבר נפש. שמת לב שהביאו את השטיח מכאן לכאן? תאהבתי את הקריצה, זה מרגש מאוד. פעם ראשונה על המסך ועוד עם אבא על הסט כל הזמן. תראי, אנחנו אבא ובת, אבל זה מנותק לגמרי. אני גם משחק דמות שהיא בערך ההפך ממני. ספרי לי קצת על הדמות שלך. היא הבת הבכורה שבעצם מאבדת את אמא שלה, והיא הופכת להיות האישה הגדולה בבית, והיא לא מוכנה לזה. רוב הסצנות שלי היו עם ערן זרחוביץ' ועם רשף לוי. הייתה סצנה שהם פשוט התחילו לריב, היה ריב של מכות, ואת רואה את שני החנבצים המתוקים האלה. מאוד מצחיק. אני אריק. אריק הוא מנכ"ל חברת הייטק, והוא דוש בעיקר. הסתובבתי חצי שנה בדמות הזאת, בקטע של איך זה נקרא, method acting, כמו קריסטיאן בייל. תספרו לי על הזוג שאתם. יצא לי טוב בחיים. יש לי אישה הכי יפה ביקום הזה, ואפילו הנשים שלי בסדרות הן הכי יפות ביקום. מישהו שם למעלה מסדר לי את הכוכבים טוב. אני ושארה מחשבילי, אתם חושבים שאתם מכירים אותנו? אתם לא. היינו זוג 7 שנים, אני האקסית המיתולוגית שלו. אני משחק את הסוכן של רשת. יש לי תפקיד שנורא כיף היה לי לעשות אותו. נראה אותך קומי, אבל באקסטרים? זו קומדיה, כמו שרשף יודע לכתוב, זה לא יכול להיות לא מצחיק. יש איזושהי סצנה שתזכרי במיוחד מהפרויקט הזה? כל פעם שהייתי עם התינוק, אתה משחק, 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 ופתאום אתה מחזיק תינוק. זה באמת כזה טהור. יש את הסצנה בפרק הראשון של שעושים את הגילוי עם הצבא, תמוז שרה שם, כשראיתי את זה מהצד, בכיתי. פשוט ריסקה לי את הלב. בתכלס איזה שטיח יותר מרגש, עברות בכאן או עברות כאן? תראי, בזמן האחרון אני רואה את יוב רק עם שמלות ורודות, אז אני חושב שוורוד מחמיא לנו הרבה יותר. פה זה הרבה יותר אינטימי, אז יותר מרגש. מרגש פה, כי זה עם האנשים שלנו. פה החשוב זה לא השטיח, פה חשוב הקהל בבית. אני מאוד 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 רוצה שאנשים יראו את זה ויאהבו את זה. בעיניי הסדרה הזאת כל כך גאונית, כי היא נוגעת בשאלות אמיתיות של מה אתה עושה עם החיים שלך, עד כמה אתה קשוב לעצמך באמת, עד כמה אתה מוותר לעצמך. הדילמה בין משפחה לקריירה? קודם כל משפחה, כמובן. משפחה. אבל לא, קריירה, ברור שקריירה ובחול, ברור. היום אנחנו במקום שגם אנשים קרייריסטיות באותה מידה כמו הגברים, וצריכים גם להקל על הגברים וגם לחבק את הנשים, ומין להבין שמשפחה זה דבר שכולם חווים אותו וכולם חלק ממנו וכולם רוצים אותו. זה האחד עובד עם השני, זאת אומרת, אסור להפריד בין הדברים. אתה לא יכול להצליח בעבודה שלך אם המשפחה שלך סובלת. הילדים במקום הראשון, אצלי לפחות.